אז אנחנו באוניברסיטה, בר אילן. משפטים זה שם, נכון? משפטים זה שם. יש מילה על דוקטור קידר? לא, אין לי מושג מזה. זה לא יומד, כולם אין להם מושג. דוקטור קידר, את יודעת מזה? לא שמע? ואם כבר לימודים, בואו נפתח עם שיעור לדוקטור הוזה הקונספירציה. בגלל מה שאולי לא יגאל אמיר עשה. לקחנו את הכי להיות יגאל אמיר שאפשר. לא היית משדר כדורגל פעם? בטח הייתי משדר כדורגל. הגעתי מפה, ואני נכנסתי כביכול לתוך השטח הסטרילי כאן. וזהו הרוצח. שמו יגאל אמיר, סטודנט למשפטים, בן 27. ונעתי בין הוון לבין, לבין העציץ שהיה פה. ופה אתה יורה? פה אני יורה. פה אתה יורה? פה, ממש כן. כאן. ממש כאן. אתה אומר. ממש כן. כאן. ובעצם למה השחקן? המקור הרי חד משמעי. אני עשיתי על דעת עצמי, עשיתי את הכל. לא דעת אף אחד, לא תשימו אף אחד, לא תחפישו אף אחד, לא תשמיצו אף אחד. תחמי להאשים, תשימו אותי. כתב אישום נגד אמיר באשמת רצח, ניסיון רצח, החזקת אמצעי לחימה וקשירת קשר יוגש נגדו בתום ימי המעצר. מה, אתה יודע שאתה משחק את אחד הרגעים הכי נוראים בתולדות המדינה הזאת? נכון. כן. כן. החלטה איתנו היא, לפיכך אנו מחליטים פה אחד לגזור את העונשים הבאים על הנאשם. א', בגין עבירת הרצח שבה הורשע מאסר עולם. אז אולי דוקטור קידר, אולי יש קונספירציות, צר לנו לא במקרה הזה. הערב בדרכים בין שבילי אוניברסיטת בר אילן לבין הכיכר שבה תארך העצרת השנתית מחר בערב. בבר אילן עדיין חוגגים את פתיחת שנת הלימודים. מעניין וכנראה גם מקרי איך הכל מתגלגל לכאן. המקום שלמד בו הרוצח. הרוצח הרב לו מאחור ועיקהו אל החומש בעירי אקדח. רבותיי, גבירותיי ורבותיי. המקום שמלמד בו השופט בדימוס עודד מודריג. שלוש יריות האקדח שנורו מאקדחו של הנאשם כוונו אל יצחק רבין כמשל. שישב בהרכב שדן אותו את יגאל אמיר למאסר עולם. וגם המקום שמלמד בו יוצר הסערה האקטואלית. דוקטור קידר נמצא פה. דוקטור קידר לא בא היום לעבודה. סטודנטים כידוע רצים בין השיעורים. וכשראית מה הרגשת? פשוט אהבתי לעשות שיעורים. לא בדיוק מתעניינים בסערות היום-יום, שבדרך כלל גם חולפות מהר. אני לא מספיק בקיא בממצאים של החקירה, אז אני לא יכול להגיד לך אם זה קונספירציה או לא. מה דעתך באופן עקרוני? שמה. יש סיכוי שיש קונספירציה כזאת? אני לא ניתן להוכחה. נשאר בגדר הספק. לדוקטור המכחיש יש קבוצת תמיכה. על העצומה להגנתו חתמו לא מעט. זה אבל בגלל שזה מרסק את הקריירה שלו. כן. עכשיו רוצים להעלות אותו על המוקד. יש פה עניין של אכיפה סלקטיבית של מה נקרא התבטאות לא ראויה ואיך מתנהגים כלפי התבטאות לא ראויה. ההליכים שננקטים נגדו הם לא מידתיים יחסית להליכים שננקטו כדי מרצים אחרים. להגיד שההתבטאות הזאת קיצונית וצריך להעלות אותו לוועדת משמעת ואולי ישעו אותו, יפגעו לו בקריירה, זה מה שהוא אמר זה כאינו חייף. לעומת מה שמרצים מהאקדמיה הזו ומהאקדמיות אחרות אמרו. ובין השורות אפשר גם לשמוע סימני שאלה, פיק פוק, סוג של לך תדע מה קרה שם באמת. החופש הביטוי שלא נהנים השמאלנים, כן. הוא הרבה יותר רחב. כן. יש הרבה דברים מוזרים, אני זוכר את ליל הרצח, כן. ואכן יש הרבה דברים שנראים לי קצת מוזרים. אני יכול להגיד לך גם שאיך שהתאומים נפלו זה נורא מוזר. המטוס לא יצא מצד שני, הוא נכנס פנימה והמגדל קרס למטה, כאילו זה פיצוץ מבוקר. שטויות. מה, הוא אומר שטויות? אני חושב שהוא אומר שטויות. תסב אותך. שטויות? זה שטויות לאנשים שלא מבינים כלום. שלום כבוד השופט. מה שלומך? תודה, ברור. כל בסדר. השופט בדימוס מודריג מלמד כאן דיני ראיות. כשנבחר להרכב שידון ברצח, חשש שיגאל אמיר הוא בין תלמידיו. אבל הוא לא היה תלמיד שלי. מי? יגאל אמיר. לא היה תלמיד שלך. לא, עד כמה שאני בדקתי בזמנו, למרות שאז... זה הציג לך? זה יטריד אותך? בדקתי, כי אם כן, אז אני צריך לחשוב אם אני צריך לפסול את עצמי או לא. על כל פעמים הבדיקה שלי הראתה, למרות שאז כבר לימדתי פה,
שהוא לא. הוא מסתובב באותם אזורים שמסתובב בהם דוקטור קידר, שמייחס לו אולי שליחתו של חף מפשע למאסר עולם. מה שעיניי ראו ואוזניי שמעו לא הותיר אפילו שמץ של מקום לספק שמדובר ברוצח. כאן הוא מובל לנדת המשטרה ונלקח מיד מהמקום. היו עדים לא מעטים שראו אותו אולי לא בעת הירי ממש, אבל שניות אחר כך, כשהוא מחזיק את האקדח המאשן בין ידיו. מיר מתקדם עם החוקרים. הוא מעיף מבט ציני, מזלזל, באנדרטה שהוקמה לזכרו של האיש שרצח. ומה שנראה לי עוד יותר עקרוני וקריטי, נעשתה בדיקה של כלי הנשק שנתפס מידיו, נעשתה בדיקה של הכליים שחדרו את גופתו של ראש הממשלה המנוח, והייתה התאמה מוחלטת. אתה הרי ישבת מולו, מול האיש המחייך הזה, כך הוא היה במהלך, בחלקים גדולים של מהלך המשפט, לפחות אל המצלמה עד כמה שאני זוכר. אני לא זוכר אותו מחייך. כן. אני זוכר אותו מורכן ראש, ככל שאני זוכר, ולאו דווקא עם חיוך, אני חושב שאם היה חיוך זה היה מכעיס אותי. הוא מעניין, אבל לא באמת מפתיע, כל סיפורי הקונספירציה נולדים סביב תאריך הרצח, ימי הזיכרון לראש הממשלה. מישהו בא, או המשפחה, או יגאל עמיר בעצמו, או אשתו, או מישהו מהסביבה הקרובה שלו, ומעלים איזושהי שאלת קונספירציה, ונפתח הנושא הזה. הרגיז אותך, נכון, דוקטור קידר? הרגיז אותי מאוד, מאוד. זה מעליב אותי כאזרח. אני רואה את זה, הדף פייסבוק של העצרת מלא בטיעונים האלה. זה מרגיז, זה מעליב, וצריך פשוט להיאבק בזה. השנים שחלפו מאז הרצח מלאות בהפתעות לא נעימות. הנה היא אחת מהן. לטעמי הוא בחור מאוד יפה. מכל הבחינות, הוא נאה, הוא חכם. הכל. הוא הכל. הוא גיבור, הוא עשה משהו שאף אחד לא ציפה שיעשו אותו. הן אוספות ומתעדות כל אינפורמציה שקשורה בו. תמונות, עיתונים, כתבות טלוויזיה, הן אפילו כותבות לו מכתבים. מועדון מעריצות יגאל עמיר. בכיכר רבין, הכנות אחרונות לעצרת השנתית, מחר בערב. תמיד יש סביבה שערה פוליטית, אבל היא בעיקר תזכורת לימים נוראים. לא באים אליך ואומרים, אתה בכלל לא יגאל עמיר, כל מיני קונספירציות, דברים מהסוג הזה. אני שומע הכל, ואני שומע גם את כל הקונספירציות, וזה לא... כן, שמעת את הדברים החדשים, מה שאמר דוקטור קידר. לדוגמה, וזה באמת, כאילו, זה הכעיס אותי מאוד, עצם זה שהוא עומד על הבמה ומדבר בצורה שהיא... הוא לא יודע על מה הוא מדבר בכלל. הוא בטח לימד מאות או אלפים או משהו כזה, ועברו אצלו אנשים, כנראה הוא דיבר איתם על זה גם בכיתות. באמת, נו, מה אנחנו באים להגיד שהמערכת ניסתה ל... זה ברור שזה שטויות. זה שטויות. כן, זה ברור שזה שטויות. זה שטויות, אבל זה חמור, כי זה מצליח להשפיע על אנשים, וזה חמור מאוד. ראית את הסרט ימים נוראים? כן, ראיתי שלוש פעמים ראיתי. שלוש פעמים? כן. אני התיישבתי, לא יכולתי לקום. אנשים קמו סביבי, עזבו את האולם. אני נשארתי תקוע עם דמעות בעיניים. כן. היה לי מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. כי זו חוויה אישית מאוד, נכון? זה, שמע, זה מחזיר אותי לשנה, בעיקר השנה האחרונה הנוראית הזאת. זו הייתה שנה נוראית. אחד הנוכחים אף פרץ לעברו של ראש הממשלה וניסה לתקוף אותו. אנשים לא מצליחים להקל, גם אלה שחיו כמונו בתקופה הזאת, לא מצליחים להבין מה זה לחיות. במצור. אתם רואים כאן ההפקויות עם השוטרים. השוטרים בעצם לא הצליחו להדוף את המפגינים. אני נוסע ליצחק רבין הביתה. כן. הרחוב ברמת אביב היה גדוש במסיתים, גדוש במטורפים. הנה צלב קרס בצומת גינות, פתח תקווה. אז רבין נרצח על ידי יגאל עמיר. אני מאמין שיש סיכוי לשלום. סיכוי גדול. ומי שרוצה את זה אחרת, יגאל עמיר רצח את ראש הממשלה יצחק רבין.